ארגון NGO מוניטור חושף היום דוח בו לכאורה ארגון יש דין אינו מדייק בעובדות בסוגיית טיפול מדינת ישראל בפשעי שנאה של ישראלים כנגד פלסטינים. עוד פרטים בכתבתו של אלירן טל. רק השבוע גילינו שאנשי שוברים שתיקה שיקרו לנו, והערב אנחנו מביאים נתונים שחושף דוח של NGO מוניטור, ולפיהם גם עמותת יש דין לא מספרת לכאורה לעולם את האמת בקשר לסכסוך הישראלי-פלסטיני. It all starts from above. There's simply no will by some commanders to see these perpetrators as outlaws who should be punished. There are also those who believe that the motivation behind these offenses serves the country by expanding Israel's control over territory. יש דין מציגה במוסדות האום וגם בכלי תקשורת בינלאומיים תמונת מצב עגומה על הנעשה ביהודה ושומרון. אחת הטענות של ארגון השמאל היא שמדינת ישראל, המשטרה והשבק לא מטפלים כראוי בפשעי שנאה של ישראלים נגד פלסטינים. According to human rights groups, around 85% of police investigations are closed because Israeli investigators fail to find the suspects or enough evidence to lay charges. Of the cases that are investigated, only 7% ever lead to an indictment, and only around a third of those ever lead to a full or partial conviction. החוקרת אודליה אזולאי הלכה ובדקה את ממצאי יש דין שמתפרסמים בדוחות רשמיים שלהם, וגילתה שהנתונים פשוט מסולפים. בין השנים 2013 ל-2016 נפתחו במשטרה 1,284 תיקים על פשעי שנאה של אזרחים ישראלים נגד פלסטינים. 22.5% מהחקירות האלה הסתיימו בהגשת כתבי אישום. גם אם לוקחים את הציון הנמוך שיש דין נותן לתפקוד של משטרת ישראל בגדה המערבית ומשווים אותו למצב במדינות אירופאיות מתקדמות, רואים שעדיין ישראל פועלת בצורה נורמטיבית ובהרבה מקרים מעבר למצופה. גם בהשוואה לעולם, מצבנו לא רע. הפלסטינים מגישים תלונות למשטרה בגין פשעי שנאה הרבה יותר מאשר במדינות מתקדמות אחרות, דוגמת ארצות הברית, קנדה ובריטניה. ובישראל מוגשים יותר כתבי אישום בגין פשיעה אידיאולוגית ביחס למדינות כמו אנגליה, אוסטרליה, דנמרק, פולין, שוודיה ועוד ועוד. יש דין מנהלים מזה שנים קמפיין משפטי נרחב גם מול בגץ וגם מול פורומים ברחבי העולם. רק לפני חודש האיחוד האירופי פרסם דוח שמציין שני תדרוכים משמעותיים של יש דין בפני האום, שבעצם מאשימים את ישראל בהלבנת שטחים כבושים ובבניית התנחלויות בלתי חוקיות. אז בעולם ססים כנראה לקבל נתונים שמספקים ארגוני שמאל בישראל. עכשיו נותר לקוות שבמערב יהיו פתוחים לקבל גם דוחות אחרים שמציגים את ישראל באופן שונה לחלוטין. ביש דין מגיבים ואומרים כי יש דין עומד מאחורי הנתונים שהוא מפרסם, פגיעה בפלסטינים וברכושם בגדה המערבית איננה פשע שנאה, וגם המשטרה איננה מגדירה פשעים אלה כך. מכאן ההשוואה שנעשית בדוח משוללת יסוד. מהנתונים שלנו ושל המשטרה עולה כי רוב התיקים נסגרים בשל כישלונה של המשטרה לאתר את העבריינים או לאסוף די ראיות. חבל שבמקום לבקר את העבריינים הפוגעים בפלסטינים ומפרים את החוק, ב-NGO מוניטור עסוקים בניגוח יש דין, זו לשון התגובה.